שלום לכם, בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם את קצב ההתקדמות שלי בבאנרס ברוקר ולהראות לכם האם באמת באנרס ברוקר משתלם. אז מה שעשיתי זה קניתי את החבילה הכחולה. אנחנו עכשיו נראה Manage Inventory, נכנסים ל-View Packages Purchase, והנה אתם רואים קניתי את החבילה הכחולה, היא עלתה לי $145. שימו לב לתאריך, 15/9, קניתי את זה אתמול. ואנחנו נראה את ה-e-wallet, מה המצב שלו. אז ככה, אני בעצם טענתי את ה-Elite Wallet ב$169, והם ניקו לי $8 מהסכום, שזה בעצם 5%. מה שנשאר לי לאחר קניית החבילה הכחולה זה $15, שאיתם אני אשתמש כדמי מנוי בחודש השני. כידוע לכם, דמי מנוי סטנדרטי עולים $15. וזהו, בעצם אנחנו נראה את ההתקדמות שלי בהמשך. שימו לב שהצפי הוא $260, ושימו לב גם שאני לא צירפתי אף אחד, כך שזה לא יכול להשפיע על הסכום. $260 האלה כנראה ייכנסו בעוד חודשיים, אני מעריך.